I feel good. I knew that I would know. So good, so good. I've got you and me and you. אהלן, שלום. היום בתוכנית אני רוצה לדבר על איך להישאר אופטימיים למרות הכל. אז אני רוצה קצת לחזור לשיעורים אחרים שכבר הוצאתי אותם, ולשים תחת מטריה אחת כמה כלים שאם מתמידים בהם, הם מייצרים אופטימיות. פשוט כך. אופטימיות הרי לא נולדת מעצמה. זאת אומרת, יש אנשים שנולדים כאלה, ויש אנשים כמוני שהיו צריכים לרכוש את הכלים האלה, לשנן אותם, ועל ידי כך להפוך לאופטימיים. אז אני מספרת מניסיוני, שאחד מהדברים החשובים ביותר, מהכלים החשובים ביותר, זה הודיה. לומר תודה על מה שיש לי. שום דבר הוא לא מובן מאליו. אחד הכלים שעוזרים לי, זו בעצם האבן הזו. זו אבן שאימא שלי, איזבלה בת צביה, זיכרונה לברכה, היא הכינה אותה. זה ינשוף עם ככה כל מיני יהלומים. אז האבן הזו, הנחתי אותה ליד המיטה שלי, וכל לילה אני רואה אותה, ואז אני נזכרת שאני מעוניינת לומר תודה, אני מעוניינת להודות. שמתי אותה כתזכורת. ואז אני מודה על כל מיני דברים נפלאים שהיו לי באותו יום. למה אני עושה את זה? כמו שאמרתי בתוכנית הקודמת, ברגע שאני מודה על דברים שיש לי, אני מקבלת עוד דברים להודות עליהם. אז זה דבר אחד, בסיס לאופטימיות. דבר שני, זה כמו שסיפרתי בסיפור הצפרדעים, להיות צפרדע חירשת כשיש דיבורים שליליים מסביבי. לא לתת להם תשומת לב, כי מה שמתמקדים בו גדל, אלא לתת תשומת לב לחיזוקים חיוביים אם יש, ואם לא, אז לא לשמוע. דבר שלישי, דיאלוג פנימי חיובי, שזה בעצם הקולות השליליים הפנימיים שלי, גם עליהם לא לשים את הספוט, אלא לשים את הספוט על הדיבורים החיוביים ולפרגן לעצמי ולאהוב אותי. אלה 3 כלים מאוד מאוד חשובים ובסיסיים, ואני יכולה גם להוסיף את הכלי הרביעי שהוא הומור, לצחוק על עצמנו. התוכנית הראשונה שעשיתי, שעוד לא ידעתי מה הולך להיות, באתי כזאת רצינית ומכוונת מטרה, ופתאום הגיעה תכלת גינס, ופשוט קראה אותי מצחוק, אמרתי לה שמה שמתמקדים בו גדל, ואז היא סיפרה את הבדיחה עם ההתמקדות שלה באיבר המין של החבר שלה, שהתמקדה, וזה לא גדל. אם אתם רוצים לראות, זה בתוכנית מספר 1. אז כן, לצחוק על עצמנו, לצחוק על החיים. כן, זה בסיס מאוד טוב לאופטימיות. להוקיר תודה. לא להקשיב לקולות שליליים חיצוניים מאנשים. לא להקשיב לקולות שליליים פנימיים, מתוכי. ולצחוק על עצמי. 4 כלים נהדרים ונפלאים. אממה, צריך להתמיד בהם. זה לא חוכמה להגיד לעצמי, כל הכבוד, שאול, יפה מאוד, איך עברת את היום הזה בלי להתעצבן, נניח. זה לא לחד פעמי, כן? באופן חד פעמי לדבר לעצמי יפה. לא, צריך להתמיד. מאוד מאוד חשוב להתמיד, לקחת את הכלים האלה ולהפוך אותם להרגלים בתוך החיים שלי. אוקיי, אז על מנת להישאר אופטימי, ושזה לא יהיה גג חד פעמי וזה יהיה משהו מתמשך, לאורך כל החיים, צריך להתמיד, לקחת את ההרגלים האלו ולהתמיד בהם. לגבי ההתמדה, זה חלק שהמון אנשים מתקשים בו. אני טוענת, לפי הניסיון חיי, שההתמדה נובעת ממעיין החיים, ככה אני קוראת לזה. ובקורס הדיגיטלי שלי אני אתן תרגילים, ואני אתן רעיונות, ואני אתן כלים, של איך למצוא את הכוחות הפנימיים, את המעיינות הפנימיים, ועל ידי כך בעצם להגיע להתמדה. כן, צריך לעבוד בשביל להצליח, אבל אני לא מכירה דרך אחרת. אז כל עוד זה עובד, בואו נלך עם זה. שיהיה לכם יום אופטימי, no matter what.